לפני שלוש שנים, בידיים יש לו חנות זהב, משהו לפנים, יהלומים, בטיח עולם, רק בתור החנות שלו זהב ויהלומים, בסדר גודל של איזה 40-50 מיליון דולר. יש לו עזקות, עניינים, בלגן זה. היה לפני 3-4 שנים, אתם זוכרים, בברוקלין, בארצות הברית, הקושים שבסי זה מרד, אתם זוכרים. התחילו להרוג אנשים, התחילו ברחובות, פוצץ חנויות וזה. קיצורם של דברים, הבן אדם שומר שבת, הוא ועוד שתי האחים שלו, שלושה אחים הם שותפים בזהב. שבת בבוקר, שחרית, 12 בצהריים, גומרו תפילה, יושבים, אוכלים ביחד. פתאום הם שומעים את הטלפונים שהם צלצלים. זה מחובר, העסקה של הבית, של העסק, מחובר הטלפון. הם קולטים בטלפון, מסתכלים, יש חדירה לתוך החנות. חלק מהחנות, 30% מהחנות מבוטח, 70% לא מבוטח. הכספות שלו מאחורה זה מיליונים מה שיש לו. עכשיו הוא אומר, הכספות שם, גם אתה לא יכול לפתוח אותם, לא צריך לפתוח אותם. אתה פשוט מרים אותם ומעמיס אותם ונסעת עם האוטו. הוא אומר, אנחנו מסתכלים אחד על השני בשבת, אנחנו יודעים שאנחנו יכולים לקבל פשיטת רגל עכשיו של 50 מיליון. מי יחסה את זה? בדולר. הוא אומר, אחי מסתכל עליי, אני מסתכל עליו, אני מתחיל. כי יש מרה שבת, מתחילים לשיר. והילדים שגולבים להם את הכל. תשמע מה זה מפחיד. מגיע המוצ"ש. הפדרלית מגיעים אליהם הבית, FBI, בלגן, עניינים, בטיח. בודקים אותם, הם חיים, מתים, הם לא מבינים מה קרה. הם מספרים להם, הגנבים נכנסו, גנבו כמה דברים מהויטרינות שהכל שם מה? מבוטח. זה א', ב'. הכספות היו קשורות במנעולים מסוימים למשרשרת כזאת, לבבים כאלה. הם לא הצליחו לנתק את זה. מה הם עשו הגנבים? הם במזיד הפעילו את האזעקה, כי הם חיכו לכם בפנים, כשאתם תגיעו, הם ידפקו בכם, הקושים, תראה מה זה. הם יראו בכם, ואז הם יפתחו ויקחו את מה שלא מבוטח. זה מיליונים שם, 50 מיליון יש. אז זה מהפדרלית אומר לו, תגידו לי, איך לא קמתם ואיך מציל את הרכוש? הוא אומר לו, לנו, יש שבת. כי יש שמירה שבת, אל ישמרני.